אומר? אני זוכר את זה. אמא, כשהייתה הולכת לשוק, אז היא הייתה באה למחנה יהודה, ולפעמים אני הייתי איתה. אז היא, נגיד, הייתה צריכה לעשות את השוק, ולסחוב את הסלים. אני עזרתי לה, אבל היינו נעזרים באיש הזה של מחנה יהודה, כי הם האבא של אמא עבד יחד במנסיר באותה חנות. לא רואה אותך. לא זוכר שאני עושה. מוציאים לשון. טוב, זה תמיד היה, בכל גיל. בכל גיל זה היה כך. גם עד גיל מאוחר היו מוציאים לשון. כאילו זה היה משהו... מה לשון? שם עליך פס, כאילו, משהו כזה. מין ללגלג עליו? כן, כן. בקיצור, אני סיפרתי את זה לנכדה שלי, הבת של דורית, היא לא קוראים. עכשיו כל פעם שאני בא לבקר אותם, יוצא לי. מה זה אני צוחק, אני נזכר בילדות שלנו. סיפורי אלף לילה ולילה יש לנו. עם הזיכרון שלי, שהיו לי הרבה חוויות מהשכונה. ילדים משחקים גולות, עג'ו וכל הדברים האלה, היה לי סיפורים מזה. על אמבוליק שיחקת? מה? על אמבוליק. על אמבוליק, בטח. אתה יודע מה זה? על אמבוליק. אבל תשמע, כדי להגיד 3 פעמים בעל אמבוליק, מה זה היה? על אמבוליק. אלם, סלם, פאץ'. אלם, סלם, פאץ'? זה אתה זוכר? אלם, סלם, פאץ'. בכלל היה דברים שהיינו אומרים אותם בערבית, לא ב... הרבה. בבל טיז, מה זה? בבל טיז, זה היה כשהיו משחקים גולות. אתם יודעים? לא. שער התחת, לא? שער התחת בערבית, בסדר. למה? כי כאשר גולה הגיעה לקיר, אי אפשר היה להוציא אותה. אז היו שמים את הטוסיק על הקיר, ומכניסים את היד מתחת לתחת, ואז כן יכלו... באמת, כן. קראו לזה בבל טיז. אוקיי. תגיד לי אם אני צריך לחייך. יש לי כאן סתימה באיזשהו מקום. כל הזמן, לחייך כל הזמן. נו, התעייפתי כבר ממך. כן, אתה יכול לדבר. אוקיי. חבר'ה, אני רוצה להגיד לכם משהו. אני מתחיל להיות מבסוט, מפני שכל זמן שיש לי כאן מהאדום הזה, הראש שלי עובד שעות נוספות. אני מוכן לענות לכל שאלה. בתור הזקן השבט, אני פתוח לשאלות. אתם יכולים לשאול ואני אנסה עד כמה שהזיכרון שלי יכול לעזור לי. אני רוצה להגיד לכם שאני כל כך מבסוט, שאני מוכן שתשאלו אותי ואני אענה לכם. אז תיקחו את זה בחשבון. מה שמציע עכשיו אפרים, זה מסוג הסיפורים מהחיים. כי אפשר לספר בדיחות בלי סוף. כשאתה מספר משהו שקרה לך, וזה מצחיק, בעיקר אוהבת למתוח, אוהבת מתיחות. יש מתיחה הכי גדולה שהייתה לי זה עם אהרון ואליק בניו יורק, כולם יודעים את זה, סיפרתי את זה אולי פעמיים. סליחה, יותר. 3 פעמים, בערך. אוקיי, אז הגענו למסקנה שהסיפור, הבדיחות מהחיים מצחיקות והן מעניינות יותר. אז מה שמזכיר לי עכשיו, אפרים, הוא טוב בתור מזכיר. אני אמרתי לך שתספר על האחות עם לחץ דם. כן, זה לא כל כך מהר. בסדר. זה לוקח זמן עד שמגיעים. בסדר. זה יומן. יומן של פפה. יומן מסע למזרח הרחוק עם אריה ופפה.
כן. יציאה מלוד, מטוס אולימפיק לאתונה, שעה 9, כרטיס הלוך ושוב, $235. אז זה היה הרבה כסף, לא? דולר שווה 125 דרחמה. מגיעים לאתונה, שעה 10:45, שדה תעופה מיושן, סידורים עלובים, עוברים את תהליך הכניסה בלי בעיות, בחוץ תופסים מונית, הנהג דובר אנגלית, לבקשתנו הוא מביא אותנו למלון אסטור, $11 לאדם. די, מה, אתה מסיים את זה? טוב, זה לפני הרבה זמן. טיול שהיית נוסע... הטיול הכי מדליק, זה כן קראת לי, נכון? שעשינו לנו מסע על הנילוס עם פלוקה. כן. אתה יודע מה זה פלוקה? זה ספירת מפרש כזאת. זה החוויה אחרת, אני לא רוצה לבלבל עכשיו את הדברים. אבל אני אספר, אם אתם אוהבים סיפורי הרפתקאות, אני אספר לכם את זה. בהזדמנות אחרת. בואו נראה, גם אני עכשיו את זה, שכחתי את כל הפרטים, נראה. יום שישי, 8/2, 8:05, בוקר חורפי נאה, מאיר אותנו ואחרי מקלחת חמה עולים לקומה 10 לארוחת בוקר. במסעדת המלון על גג הבניין נשקפת לנוף מרשים מול האקרופוליס ומתחילים את היום במצב רוח מרומם. יוצאים אל הרחובות, שוב בקור בשוק הסגנוני והעין אינה שומעת, סובעת. איך? העין אינה סובעת, אין. האטליזים מציגים סחורה נקייה ומסודרת למופת, שפע של גבינות, זיתים ופירות בתצוגה מרהיבת עין. אוכלים סופלקי, מחליטים לעבור למלון צנוע יותר באזור פלקה. לנו שלא נתנו לו לעלות עליו. אבל יש לו חוש הומור, והוא יש לו גם את התכונה הזאת למתיחה. לפעמים אני מזכיר לו את הדברים שהוא שכח, איך מותחים. נכון או לא? אני הזכרתי לך עם המשפחה שלנו, שאתה תספר איך מתחת מישהי בעבודה שלך. תראה, הוא שכח את זה, אבל אני מזכיר לו את מה שאחד שנקראת לה עץ. אתה יודע מה? אין זה, את מקבלת את זה זה יופי של סיפור. זה יופי של סיפור. אני אומר לך את זה לזכותך. כי היו לך כמה דברים שמתחת את החבר'ה שלך. ביניהם מישהי שהיא נתת לה עץ. עץ פשוטה. כאילו ועד העובדים או משהו כזה נותן לך את זה כזכות על זה. והיא לקחה את זה ברצינות, אחר כך אתה אומר, את קיבלת את זה בטעות. יופי של דבר, אתה חייב, אני צוחק מזה עד עכשיו. אבל אתה שכחת את זה, זה לא טוב. איפה זה? בקור, אתה, הייתה לכם אחת שהיה קל למתוח אותה. ומתחת אותה. ואני זוכר מתיחות של אחרים גם כן, שזה ראוי לספר את זה, אין ספק. אבל אתה שכחת את זה. וזה היה יופי שעד עכשיו אני צוחק מזה. איך אתה עשית מאיזשהו עץ זה היה? שהוועד העובדים נותן לך זה לכבוד זה שעד זה וזה. והיא אמרה היה לי פעם אמרתי לה למה את לובשת החולצה הפוך? זה יותר גרוע מחילוני. לא פתאום הפוך. הכיסים פה. מה, הכיסים פה זה לא הפוך. זה הפכה את זה בסדר שהכיסים היו מאחורנים. יש לו לאבא שלך את זה. אבל הוא שוכח. אז היא אומרת, אני אומר לה, עכשיו זה... גם הנצרות בכלל יצא אני אומר, כן, זה... אנחנו לא קיבלנו את זה. לא, מה שמצא חן בעיניי זה עם העט. זה היה עט, אני לא זוכר. אנחנו דבקים עט שכתבת שכאילו ועד העובדים מאחל לך לכבוד זה וכולו
היה איזה עץ פשוטה. לא רק זה, אתם מפורגים. אחר כך זה הכי פלא. הרסתם אותה עוד יותר. זאת שיורעת, קיבלת את זה בטעות. אז היא יצאה מהכלים, זה היה יופי. יש לנו כמה מתיחות במשפחה. אחד הדברים שאתה באיזשהו שלב כמעט לקחת את זה לזכותך, שאני מתחתי אותך ואת אליק יחד עם משהו. למה לא לגעת בחם? למה לא לגעת בחם? משהו הדרום אמריקאי הזה. אמרת להם שלך, אל תיגע בחם, אל תיגע בחם. קרלוס, לא, איך קוראים לו? לא, נו. ירושלים של זהב. כן, כן, כן. אני מתחתי אתכם. אבל אתה לא הסכמת עם זה שמתחו אותך. אז אתה באיזשהו שלב התחלת לחשוב שאולי אתה הוא...